הכנסת ציינה אתמול את יום המאבק בעוני בשורה של דיונים. באחת מהן, בוועדה בראשות חבר הכנסת מיקי זוהר מהליכוד, עלה הדיון לטונים צורמים. ביקורת שהשמיעו פעילי הארגונים למלחמה בעוני על מדיניות הממשלה נענתה בהתנפלות מזלזלת של זוהר ברוכים עד לפיצוץ מוחלט. מאיה איידן עם הדיווח. המקום כנסת ישראל, האירוע, דיון מיוחד בוועדה לצדק חלוקתי ולשוויון חברתי בראשות חבר הכנסת מיקי זוהר שהתקיים אתמול במסגרת יום המאבק בעוני. המשתתפים נציגי משרדי הממשלה, ארגונים, עמותות ונשים שבאו להעיד על מצבן הכלכלי הקשה. אני רוצה לסכם את הדיון. לא, אני אסביר לך משהו. מאחר ואני לא עובד אצלך, את לא תתני לי הנחיות. זה פעם ראשונה. אני לא עובד אצלך. אתה לא עובד אצלך. אתה משרת את הציבור. אתה לא עובד שלנו? לא, אני לא עובד אצלך, אבל. אתה לא עובד שלנו? אני עובד של הציבור, לא שלך. עם כל הכבוד, את לא תתני לי הנחיות ולא תתני לי הערות. יושב ראש הוועדה מיקי זוהר, לוחמני מתמיד, מתחיל לגלות סימני חוסר סבלנות. גם כשנשים מגוללות לפניו את הקושי שבחייהן, הוא מתעסק בדברים אחרים, הוא ממש לא אוהב את העובדה שמאירים לו על כך. אני צריכה בגילי ללכת לעבור כל שנה לגור בשכר דירה מקצבת נכות שאני מקבלת. אדוני, האם תוכל בבקשה לכבד אותה ולהקשיב לה? אני מקשיב. יש גם גברים שיודעים לעשות שתי פעולות במקביל. אין ספק שגברים יודעים לעשות דברים במקביל. הם יודעים גם להתנסה וגם לחנך נשים בחייניות בסביבתם. אני רק למי שלא יכול לעזור לעצמו. אני עזרתי לעצמי ואני מרוויח הרבה מאוד כסף. ואין עם זה שום בעיה. אין עם זה שום בעיה. מדינת ישראל יש לה מקום גם לאנשים חזקים וגם לאנשים חלשים. אנחנו נעזור למי שלא יכול לעזור לעצמו. תודה רבה. אמירות פופוליסטיות לא אצלי בוועדה, תשאירו אותם למקום אחר. אני יודע מה זה להיות עני, אל תספרי לי על עוני. פופוליזם, אני לא מקבל את זה. חבר הכנסת מיקי זוהר למעשה העביר מסר שהעניים אשמים במצב שלהם. הוא אמר, המדינה לא תעזור למי שלא רוצה לעזור לעצמו. המטרה הבאה של חבר הכנסת הייתה ארגון לתת, שהוא אשם שהוא ארגון פופוליסטי שמאלני. סליחה, זה ארגון פופוליסטי. אנחנו לא צריכים את ארגון לתת בשביל לדאוג לעניים. תשאירו אותו לבד. אין שום בעיה. תהיה פופוליסטי. תודה רבה. את הפופוליזם שלכם תשאירו לצד השמאלי של המפה, לא לצד שלי. הדיון התפוצץ. המשתתפים יצאו. את הוועדה הזו הקמתי לא ממניעים פופוליסטיים, ולכן אני גם לא יאפשר במסגרת הוועדה שלי כלשהי פעילות פופוליסטית. הדבר החשוב ביותר הוא שאנחנו, הממשלה, נפתור את הבעיות. אנחנו לא צריכים אף ארגון כדי לפתור את הבעיות. הממשלה, זו תפקידה. גם הזמן המוגבל שניתן לעוני ביום שכזה בוזבז. העוני יישאר כרגיל בחיים של האנשים שחיים בו. וחבר הכנסת מיקי זוהר, הם קיבלו לפחות שיעור בפופוליזם.